כאב זו חוויה חושית המתריעה מפני נזק. זו הגדרה לגמרי סובקטיבית, שכל אחד מתמודד בצורה שונה עם דברים שקורים לו. יש אנשים שאפילו נהנים מזה, ויש אנשים שכל דבר קטן מוציא אותם מדעתם ומשבש את החיים שלהם. אנחנו מחלקים את הכאב באופן דידקטי לכאב אקוטי וכאב כרוני. כאב אקוטי הוא משהו שטוב שקורה לנו, למרות שזה נשמע מוזר, שמתריע מפני נזק. דלקת שיניים, שבר, דלקת של תוספתן, אנחנו יודעים שצריכים לקחת את עצמנו וללכת לקבל עזרה רפואית. מנגד, לכאב הכרוני אין שום תפקוד, זה כמו אזעקה שעובדת על שווא, זה משהו שקרה והגנבים כבר יצאו משם ואין שום תפקוד לכאב הכרוני. הרבה יותר קשה לטפל בכאב כרוני והמשאבים שהולכים לכיוון הזה הם הרבה יותר גדולים. רוב החולים שאנחנו רואים פה הם חולים שסובלים מכאב גב לסוגיו. בהמשך יש כאב ראש וכאב שנגרם בגלל פציעות או ניתוחים. המטרה שלנו היא לא רק לטפל בכאב, אלא לשפר את איכות החיים ויכולת התפקודית ויכולת להתמודד מול, מול המחלה. לא תמיד אנחנו יכולים לתקן מה שהרבה מהמטופלים שלנו מבקשים, אלא יכולים לעזור להתמודד עם כאב. אנחנו מנסים לתת מגוון טיפולים, מגוון דרכים. החל מטיפול התרופתי הפשוט, טיפולים פולשנים, הזרקות למיניהם, לאזור הכאב, טיפולים בגלי רדיו, השתלת משאבות אינטרטקליות, טיפולים על ידי גירוי עמוד השדרה, טיפולים פסיכולוגיים, קבוצות טיפול, טיפולים של רפואה משלימה, אבל גדולת הכותרת זה ושלב בין הדברים שלנו על ידי ידע ו... וניסיון כדי לעזור לחולה, לתפור את החליפה הנכונה לכל חולה וחולה. לא צריך לסבול בשקט. כאב הכרוני ובעיקר כאב הגב הם מגפת 121. יש לנו יכולות, ידע ודרכים לעזור לכל אחד ואחד להתמודד עם זה ולחזור למעגל החיים התקינים.